כל זה קונים אותו מהשקלים שתרמו מחודש אדר עד ניסן. אז היום, אומר המגן אברהם, שם בו הפרשיות, שמכיוון שאין לנו מזמנה, נשאר פנים שפתנו. אומר המגן אברהם, יכוון במחזה שקל, שקנו מזה קורבנות ציבור, אשר מחפה על אברהם, כי אבות, תימא תפילות, אבל ההלכה היא כנגד הקורבנות. תמיד ששהר כנגד שהר, לכן תכוון באותו מעות שנתון מחזה שקל, 40 שקל לנפש, זה מה שמצווה לתת כל נפש, שיהיה לה תיקון לנפש הזאת, לתת את הסכום הזה למקום של תורה, כי היום אין איפה לתת. אתה לא יכול לתת לזה במקדש. אבל תיתן לכתוב שם, עושה תורה לעולה, למנהלה. מי שלומד תורה צריך לעולה, לא חתת לו כלום. אז נותנים למקום תורה. מה זה מקום תורה? שאתה בדקת שיש שם תורה. כי השלטים לא תמיד צודקים, כמו שהערבים לפעמים מכוונים את השלטים, הפוך, כדי להתכנס בכפרים שלהם. השלטים שהם שתלויים בטעות. תכנס אם אתה בדרך הנכון. האם אתה נמצא באיזה גימנסיה, או באיזה כנסייה, או באיזה מסגד, או בישיבה.